בית הספר יפה נוף חוגג יובל לקיומו. לכבוד יום הולדתו ה-50 התקיים אירוע חגיגי במגרש בית הספר. השתתפו בו אורחים רבים, עשרות מבוגרי מחזורים קודמים ומנהלת פעלתנית אחת. אנחנו חוגגים יובל לבית הספר, ולרגל יום ההולדת ה-50 של בית הספר יפה נוף, הזמנו את הבוגרים של בית הספר לדורותיהם, את המורים לדורותיהם, ואף את המנהלים שיכולים להגיע לדורותיהם, והגיעו המון אנשים, לא ציפינו כל כך הרבה. שמי יעל מידן, לשעבר בלילתי, בוגרת מחזור ח', המחזור הראשון שהתחיל בכיתה א' והסתיים בכיתה ח'. אני מאוד נרגשת, מאוד כיף לי להיות כאן. המבנה כשלעצמו עבר שינויים, האנשים מדהימים ומקסימים, וכל הכבוד לרונית המנהלת שהרימה את הכפפה ועשתה כזה פרויקט. נהדר, כיף להיות כאן. השעה הראשונה מוקדשת למפגש רעים. אנשים מגיעים, מחפשים את החברים שלהם, עולים לבית הספר, למבנה בית הספר, ומחפשים את הכיתה שלהם, את מה שהיה, משווים מה שהיום. הנה, תרזי. נכון, אהלן. תלמיד. תלמיד? כן, גם תלמיד. אני תלמיד, בשנת 73 סיימתי. אנחנו סיימנו ב-69. כן. פגשנו את בני הכיתה גם. בשבע וחצי, עוד חצי שעה לערך, אנחנו נתכנס כולנו למגרש הגדול. ויערך שם טקס שבמסגרתו גם נספר את, קצת על ההיסטוריה של בית הספר, נזכיר את האנשים שהובילו אותו, למשל עודד פרץ. עודד פרץ היה מורה, סגן מנהל ומנהל בבית ספר, הוא עבד פה כ-30 שנים והוא יהיה פה הערב. זאת התרגשות עצומה להגיע מהבית לכאן. אשתי אמרה לי, אף פעם לא ראיתי אותך כל כך מרוגש. את ילדי בית הספר, מנגנים, שרים, רוקדים. זו הזדמנות להראות מה בית ספר, מה הוא בית ספר, מהי הרוח שלו. בית ספר שהוא בית, בית ספר שהוא חממה, בית ספר שהוא משפחה. אני מאחלת לבית הספר להמשיך לצמוח ולהתפתח, גם בתחום השילוב האנושי, גם בתחום ההישגים הלימודיים, וגם להמשיך ליצור, וששמו יצא למרחוק.